ויקרא אל משה, וידבר אדוני אליו מאוהל מועד לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. אם עולה קורבנו מן הבקר, זכר תמים יקריבנו אל פתח או אל מועד, יקריב אותו לרצונו לפני אדוני, ושמח ידו על ראש העולה, ונרצה לו לכפר עליו.